אהלן, אני שון, אני מלווה סקידיל בפס אוטונל אלו. הנה כמה תרגילים שיהיה לכם להתאמן עליהם בפגישה הבאה. מגיעים אל הרמפה לא מהר מדי, מסובבים את הכתפיים 90 מעלות ומניחים רק את הזנב של הבורד על הבוקס. מעבירים את כל המשקל שלנו אל הרגל האחורית, ממש לפני סיום הבוקס משחררים את הלחץ מהזנב, עד לנחיתה כשהרגל האחורית פונה קדימה.